ה-27 ביולי 2011. זוכרים? זה היה יום רביעי, העולים ברוטשילד כבר עמדו כמעט שבועיים. היינו אחרי הפגנה של 50,000 אישה ואיש, ולפני הפגנה של 150,000. מעלים בכל הארץ. בקיצור, העם כבר התעורר, יצא לרחובות ודרש להפסיק למכור את המדינה הזו. אבל בכנסת, ב-27 ביולי, חברי הכנסת שלנו אישרו חוק שמוכר את המדינה. או יותר נכון, את הגנים הלאומיים שלנו, שזה ההיסטוריה והנוף שלנו. קבלו מה הם החליטו למכור שם, רשימה חלקית, כן? עיר דוד בירושלים, מצדה, אנדרטת חטיבת הנגב, ראש הנקרה, קומראן, על אלכסנדר ועוד. יופרטו ברוב 58 מול 10. קבלו עוד רשימה חלקית. רובי ריבלין, בני בגין, לימור לבנת, גדעון סער, סילבן שלום, עוזי לנדאו, רונית תירוש, אלי ישי, כרמל שאמה, משה כחלון ואחרים. 58 ח"כים, קואליציה ואופוזיציה ביחד, מכרו את המדינה. מתוך הרגל. אתם עצבניים? כן. מעולה. אפשר עוד לשנות את זה. באתר פה יש את כל הפרטים.